מה אתה עושה? דורי יקרה שלי. לא, אל תעשה את זה, אלברט. טבעת הזאת הייתה של אמא שלי. אלברט. תני לי, דורי, תני לי. את אלמנה ואני פנוי. ואני אוהב אותך הרבה שנים. אפילו שלא אמרתי לך אף פעם. זאת האמת. את השמש של החיים שלי. כל השנים שישבתי בכלא, הדבר היחיד שהחזיק אותי זה היה לראות אותך. גם שנכנסתי. נכנסתי לכלא לא בשביל יעקב, נכנסתי בשבילך. ששל הילדים שלך יהיה אבא בבית. אבל עכשיו יעקב איננו. ואני יודע שהוא לא היה רוצה שתישארי לבד. ובטח לא עם אנשים שלו ממש ממש אוהבים אותך. אז אני רוצה לקחת על עצמי את האחריות. את לא תתאכזבי. אני גם אעזוב את הדגים. אני יודע שהריח מפריע לך, אפילו שאת לא אומרת. ואז, בעזרת השם, תבוא גם המשיכה. בעזרת השם. אז אני מבקש ממך, דורי, תתחתני איתי. מה קרה? מה קרה, דורי? למה את בוכה? יעקב רק מת, ואני כמו איזה מופרעת. נדלקתי על הנחס הכי גדול בחיים שלו. ואתה יוצא לי פתאום עם יציאות. החיים שלי הפכו אותי לנובלה. אני לא מבין מה, את רוצה את הלל? אני לא יודעת מה אני רוצה. זה נורא פשוט, כן או לא? אלברט, אני אוהבת אותך כמו אח. אח שמתחתנים איתו, אח שלא מתחתנים איתו. די, אתה מפחיד אותי, אלברט. דורי, מה שאני סבלתי בשבילך, אף אחד לא יסבול. אלברט, בבקשה. כל מי שהרגתי, הרגתי בשבילך, דורי. אז מה כואב לך לתת לי צ'אנס? מה כואב לך? אמרת שאת אוהבת אותי, נכון? הסברתי לך. טוב, בסדר. בסדר. אם את צריכה זמן לחשוב, אני אחכה, יש לי זמן. אבל אם את לא תהיי שלי, אם את לא תהיי שלי, דורי, את לא תהיי של אף אחד.